אז כפי שאמרנו, הבית ספר, השכונה, שתי החזיתות האלה ואזור הבריכה פה באמצע. פה יש מין קלאבהאוס קטנצ'יק ואנחנו הולכים לסוף השביל. דירה פינתית. אתם ידעתם שהלווין עכשיו? פרונט יארד שאפשר לסדר, מאוד נחמד. די מסודר, נקי. שלום שלום. את בשידור? את בשידור ישיר. וולקאם. אזור הסלון די מרווח, הייתי אומר איזה 20 על 17, 18. רצפת רקטיפייד פורצלן, הספות נטוצ'י לא כלולים. יפה. הנה דניטוש, תגידו שלום. יוהו. אני אשאר פה למטה רגע, נצלם את המטבח. סטיינלס סטיל אפליינסס, את משאירה אותם? כן, סטיינלס סטיל אפליינסס כלולים, והמטבח מאוד יפה, בקספלאש כזה, סטמבלסטון נחמד. אזור הדיינינג רום, פמילי רום, דיינינג רום, צ'יק צ'ק החוצה. יופי, עושה בעיות, הנה בקיארד מאוד נחמד עם סטורג' שד קטנצ'יק. אזור ישיבה בחוץ מאוד נחמד, אפילו סוכה כלולה. מקווה שאני אצליח להעלות את כל הוידאו הזה. פה יש half bathroom. half bathroom. פנטרי מתחת למדרגות. והווטר היטר. אוקיי, רצפת עץ. Laminate wood from Brazil. ופה חדר שינה אחד עם walk-in closet, לא משנה. פה שירותים מלא. שירותים מלא משופץ לגמרי, חדש ומחודש, עם הפנטרי הנחמד, לא פנטרי, יופי עושה. מכונת כביסה ובוש קמבו, מזגן, נראה סביר. קלאזט, מאסטר בדרום, בואו נראה מה קורה מפה, והמרפסת המדוברת. נראה לי שזה וידאו ארוך מדי. אוקיי, ופה יש גם את האורנית הזאת וגם שירותים משופצים לגמרי. מקלחת שנייה משופצת. אוקיי מתוקים שלי, see ya.